ב-99 FM עכשיו. נוסעים לעבודה בירוק. קרפול לחברות וארגונים. בשבוע שעבר אנחנו הכרזנו על פתיחת תחרות מגיעים לעבודה בירוק, תחרות בין עסקים לקידום נסיעה משותפת, קרפול למקומות העבודה, בשיתוף המשרד להגנת הסביבה, ארגון חיים וסביבה, ארגון הגג של ארגוני הסביבה בישראל וארגון תחבורה היום ומחר. על יתרונות הנסיעה המשותפת אנחנו מדברים כאן הרבה מאוד בתוכנית, כמעט כל יום אפשר לומר, חיסכון בדלק, צמצום מספר המכוניות וכמובן הפחתת זיהום האוויר, גם חיסכון לכיס שלכם, לא נשכח את זה. אנחנו קוראים לכם עסקים, חברות פרטיות וציבוריות, ארגונים גדולים, בינוניים וקטנים, להשתתף בתחרות ולספר לנו על מערכי הנסיעה המשותפת שלכם לעבודה. אתם מוזמנים לשלוח את פרטי החברה למייל הירוק, ירוק, את eco99.fm, או דרך הפייסבוק שלנו, eco99fm בעברית. אנחנו נחזור אליכם עם טופס השתתפות שיכלול מספר קטגוריות שמפרטות על הפעילויות שאתם עושים בכדי לצמצם את מספר הרכבים של העובדים. את חלק מהחברות שהשתתפו בתחרות אנחנו נעלה לשידור ותספרו גם למאזינים שלנו איך אתם עושים את זה בעוד מספר שבועות, לאחר שקלול הנתונים שיבדקו על ידי חבר השופטים שלנו, אנחנו נעניק לזוכים אותות לשבח במעמד השר להגנת הסביבה, על תרומתכם לעידוד הנסיעה המשותפת במקום העבודה וסיוע בשמירה על הסביבה. אז אם אתם רוצים להצטרף לעשרות הפניות שכבר מחכות לנו ושכבר אנחנו מטפלים בהם, אתם מוזמנים לספר לנו. אתמול דיברנו כאן עם אגודת הסטודנטים של אוניברסיטת באר שבע ושמענו על מערך הקרפול שלהם, אז אם אתם רוצים שנשמע גם על שלכם, אתם מוזמנים ממש עכשיו לשלוח לנו למייל הירוק, ירוק את eco99.fm, או דרך הפייסבוק שלנו eco99fm בעברית, וכך תוכלו להשתתף בתחרות נוסעים לעבודה בירוק, מגיעים לעבודה בירוק, זה אנחנו.